איזה מין שם זה דומינגז, איזה מין שם זה סלוצקי. דומינגז זה שם של חיה מהספארי, וסלוצקי זה כמו האמרגן רק לא. איזה מין שם זה דומינגז וסלוצקי. אנחנו פה בגלל היופי. בגלל זה אנחנו עובדים ברדיו. זה גם קיבלו אותנו פה לעבודה. תמיד שמגיע 10 בחודש, אנחנו בשוק שמגיע לנו משכורת על מה שאנחנו עושים. פשוט באנו לעשות פאן. כל הנשים יפות. מי טל ומי אביעד? אני באתי בוורוד הבוקר, זה רמז. קודם כל, אם יש צורך, הסלוצקי יעשה הכל. הכל כדי להחליף את אביעד אם יש צורך. אנחנו דיברנו על זה והוא מוכן לזה נפשית. האמת היא שלא באנו להחליף אף אחד. אני יודע שזה קלישאה כזו, זה אין, מה שיש לטל ואביעד, היה לטל ואביעד וזה, צריך לשים את זה שם. אנחנו לא באנו להחליף אף אחד, באנו להיות סלוצקי או דומינגז. בגדול אני הקריין, כי אנחנו מנסים לחסוך כסף בהפקה הזאת, אז בוא תן לי... בבקשה, תן לי את הפתיח ואני אתחיל. שיר אישי. שירים אישיים. עם יונתן גפן. מה זה היה היודל הזה בכל? בבקשה. שולה יקרה, אני זוכר שבכנסת היית גלולת מרץ, והיום יש חבורה של אפסים בלי אידיאולוגיה ובלי דרך ארץ. טל ואביעד היו פה בערך 200 שנה, אתם גם מתכוונים? אני חושב שטל ואביעד עשו פה 7 שנים, אני חותם עכשיו על 7 שנים. הם עשו פה תקופה מאוד יפה וארוכה, ואני עכשיו, החוזה שלנו לא כזה ארוך בינתיים. 7 דקות אחרי השעה 8 תוכנית הבוקר של ישראל, בוא נגיד בוקר טוב לרדיו 90 FM, רדיו חיפה 175 FM, רדיו דרום 101.5 FM, רדיו כל רגע, 2 תדרים 96, 91.5 FM, רדיו תל אביב 102 FM. אנחנו חסרי אחריות. אנחנו חסרי אחריות, אני לא יודע מי נתן את ההוראה. אנחנו עושים את אותו דבר במקום ל-20,000 איש, ל2,200,000 איש, זה הכל. זה ההבדל היחיד. זה חסר אחריות. ממש חסר אחריות. תשמע, מה לא היינו עושים כדי להתחמק ממסעות בצבא? אני הייתי שם את המדחום על המנורה וטק, זה עף לך ל-40 מעלות. כן. אבל אם אתה צריך להיזהר, כי אם אתה משאיר את המדחום יותר מדי זמן על המנורה, הכספית יכולה להגיע ל-44 מעלות, וזה כבר ממש לא אמין. אנחנו לא סטנדאפיסטים. אנחנו את הכל כותבים במחשבה, אנחנו לא יודעים לאלתר. זאת אומרת, אנחנו יודעים לאלתר כשיש לנו מסגרת. כשזה כתוב, אנחנו יודעים לאלתר כשזה כתוב. זאת אומרת, יש את המסגרת ואז אנחנו... בדיוק, כשאנחנו כותבים את זה ועושים על זה חזרות, אז אנחנו יודעים לאלתר. עכשיו צריך להזיע קשות בשביל פאנץ'. היא לוקחת את העבודה ממש עד הסוף. היא כתוב לה בטקסט מיני, היא באה עם מיני. ראיתם מה זה? אתה רואה, תלמד מזה. בסדר, כל הרעיון הזה אתה אמרת שאתה מוכן לעשות הכל בשביל לקדם את בסדר, אבל לא למרוח על עצמי כל מיני קרמים ריחניים. אז תחליט, אתה לא יכול. או שעושים הכל. תראה, לשכב עם דברים אין לי בעיה, אבל הקרמים? כאילו, מה קרה לך?